ערב טוב. בדקות האחרונות קיבלנו אישור משירות הביטחון אה, הכללי, יחד עם אגף המודיעין, על עימות של חיסול של בכיר חמאס שביצענו בבית החולים שיפא. בכיר החמאס שחיסלנו הוא רעד טאבט. טאבט שימש כראש חיל האספקה וכוח האדם של הזרוע הצבאית של החמאס. בעבר שימש כראש מערך הייצור של החמאס. הוא מוקד ידע של הארגון בכל הקשור להצטיידות והתחמשות. ראאד היה בעשירייה הראשונה של בכירי הזרוע הצבאית של החמאס. הוא מקורב לסינואר, לדף ולמרואניסה. הוא חוסל במהלך ניסיון בריחה שלו, יחד עם שני מחבלים נוספים, לתוך רחבת בית החולים, שהייתה גם במתווה של פיגוע על כוחותינו. הכו-או חוסל על ידי לוחמי שייטת 13, יחד עם כוחות נוספים במרחב של סיירת נחל, שקד ודובדבן. במוקד אחר, היום בבית החולים שיפא, במתחם היולדות, סיירת נחל מבצעת סריקה במבנה, מגלה שלושה מחבלים, מנהלת לחימה, מחבלים בורחים, יש מרדף, יש ירי, שלושת המחבלים, מחוסלים. בפעולה הזאת אנחנו בשלב עימות זהותם ונפרסם עליהם פרטים בהמשך. הנחישות של כוחות צה"ל ושב"כ להמשיך לפעול בתוך בית החולים על בסיס מודיעין מדויק שכל הזמן רק מתווסף מוכיחה את עצמה. אנחנו הגענו לבכירים ונגיע לנוספים. באשר למודיעין שמתווסף, אתמול במהלך חקירות בתוך בית החולים אנחנו חוקרים הציר של החמאס הוא מכווין אותנו לאזור בו נמצאות רקטות ארוכות טווח. כוחותינו יוצאים לפעולה. גדוד 601 מבצע פעולה, מאתר את הרקטות ומשמיד אותן. בבית החולים שיפא היו 1,250 אנשים בשלב שכיתרנו ונשארו במרחב הזה, מתוכם 350 פצועים, חולים וצוות רפואי. 900 חשודים, מתוכם כבר זיהינו 513 מחבלים של החמאס והג'יהאד האיסלאמי. מתוך 900 חשודים, ואנחנו עדיין מבין החשודים הנחקרים, מניחים ומעריכים שנגלה עוד. יש עוד בכירים, יש עוד מחבלים בבית החולים, אנחנו נגיע לכולם. חמאס מחריב את בית החולים, הורס את בית החולים, נלחם בתוך המחלקות, מפעיל מטענים, שורף. בית החולים הזה נפגע קשות. כתוצאה מתוך, כתוצאה מפעולת חמאס. בדרום הרצועה, כוחות צה"ל נלחמים בשכונת אל-עמל, -אמ -אל בה מתחבלים מחבלים. עד כה עצרנו עשרות מחבלים בשכונה, מצאנו פירי מנהרות נוספים על בסיס מודיעין, בהם גם היו כמויות גדולות של מטענים. את מי שעצרנו העברנו לחקירה של אמ"ן ושב"כ. במקביל, במהלך הלילה, לוחמי צוות הקרב של חטיבת הנח"ל בשיתוף עם כוחות יהלום, בהובלת אוגדה 162, השמידו תוואי מנהרה באורך שתיים וחצי קילומטר, שמהווה חלק ממערכת תת-קרקעית שחצתה בין הצפון לדרום. לאורך הלחימה ברצועה התוואי הזה שימש מחבלים, התוואי הזה חצה, פעלנו והשמדנו אותו. השמדה מורכבת מאוד, עם למעלה מ-30 טון חומר נפץ בפעולה מורכבת, בוצעה הלילה בהצלחה. בבקעת הירדן, בשעות הבוקר המוקדמות, מחבל פתח בירי לעבר כלי רכב ישראלים, בהם אוטובוס של תלמידים. לצערנו, כתוצאה מהירי נפצעו שלושה אזרחים, בהם גם נער בן 13. כוחות רבים הוקפצו למרחב למרדף שעדיין מתנהל אחר המחבל, אנחנו נמשיך לרדוף אותו עד שנגיע אליו. מפקד פיקוד המרכז הגיע לנקודת הפיגוע וקיימה אחת מצב יחד עם החטיבה. אנחנו מיקמנו חסימות על מנת לבודד את המרחב של הפיגוע ולמנוע הימלטות של המחבל. אנחנו נמצאים עכשיו, במהלך הרמדאן, בפריסת כוחות רחבה מאוד ביהודה ושומרון ובבקעה, פועלים לסיכול טרור גם בימים האחרונים וגם קדימה, ונמשיך לעשות זאת ביתר שאת. בצפון בצפון אנחנו ממשיכים לחזק את המוכנות של כלל מערכי צה״ל. היום ביצענו תרגיל פתע לחיזוק מוכנות צה״ל לתרחישים שונים בזירה הצפונית. התרגיל הזה התנהל גם כאן במטה הכללי, בחיל האוויר, בפיקוד הצפון, בכל האגפים והזרועות הנוגעים על מנת לחזק את המוכנות שלנו בצפון. במקביל, ביממות האחרונות, בדגש ליממה האחרונה, מטוסי קרב של חיל האוויר תוקפים בכל רחבי מדינת לבנון. אנחנו תוקפים שם מטרות של ארגון חיזבאללה, בהם נכסים צבאיים משמעותיים של הארגון. ב-48 השעות האחרונות חיסלנו בלבנון 16 מחבלים, בשבוע האחרון 30. זה מצטבר לכדי העשייה שלנו בצפון. עשייה משמעותית, הורגת הרבה מחבלים, בעיקר את כל מי שמנסה להגיע לשטחנו, מסכלת פיגועים. פוגעת במערכים, בדגש לדרום לבנון ולכוחות טרדואן, ודוחקת את חיזבאללה מהגדר. תושבי הצפון, אני יודע שאתם חווים זה כמעט שישה חודשים של תקופה מורכבת וקשה מאוד. למרות זאת, אתם מגלים חוסן יוצא דופן. אנחנו נמשיך לתקוף את חיזבאללה בעוצמה, נמשיך עם כל אנשי פיקוד הצפון, ביניהם גם מילואים, אנשי מילואים רבים. שנמצאים שם, נמשיך לפעול בעוצמה. אנחנו נעשה הכל על מנת לייצר את התנאים הביטחוניים שיאפשרו לתושבים בצפון לחזור הביתה בבטחה. מאז תחילת המלחמה, צה"ל עוסק באיסוף חומרים פורנזיים ומודיעיניים אשר נועדו לחשוף לעולם את גודל פשעי המלחמה שחמאס ביצע. אנחנו אוספים את החומרים האלה ביחד עם שב"כ, משטרת ישראל, ומרכזים את... מאגר ידע שלם, שאיתו אנחנו מתארים לעולם את פשעי המלחמה של החמאס. מדובר בתוכן קשה וכואב, אך מוטלת עלינו החובה לחשוף אותו ולדבר עליו, כחלק מהחובה שלנו להשבת החטופות והחטופים הביתה, וכחלק מהחובה לספר את הסיפור של האזרחים, וביניהם גם אנשים, שקולן כבר לא יישמע. הערב חשפנו תיעוד קשה מאוד, מחדר החקירות של יחידה 504, מחקירתו של המחבל, מנאר מחמוד מוחמד קאסם, איש, איש, איש הג'יהאד הג האיסלאמי, מחבל מהכוח הימי של הג'יהאד האיסלאמי, שהשתתף במתקפת הטרור ב-7 באוקטובר. קאסם מודה בקולו, כיצד אנס אזרחית ישראלית במסגרת מתקפת הטרור. הוא אנס אותה בברוטליות ובאלימות ענקץ, ולאחר מכן ירה באזרח ישראלי. אנחנו נפיץ ונספר לעולם את הפשעים נגד האנושות שעשה חמאס ונהג באכזריות כמו דאעש. אנחנו נמשיך לפרסם ולהזכיר לעולם למה המלחמה שלנו צודקת ומול מי אנחנו נלחמים. החקירה הזאת מצטרפת לרצף עדויות וממצאים שמעידים על האכזריות ועל פשעי המלחמה של החמאס והג'יהאד האסלאמי. בעזה עדיין מוחזקים 134 חטופות וחטופים. אנחנו דואגים מאוד לשלומם הפיזי והנפשי. אנחנו נמשיך לפעול בכל המאמצים, המבצעים, המודיעיניים ואלה שייצרו את התנאים על מנת להשיב אותם הביתה. שאלות?